כמה מאיתנו יודעים מה זה עיד אל פיטר, כמה יודעים מתי חל חג הרמדאן, האם חוסר הידע הזה לא מביא לזרות וניכור, ולמה אנחנו לא מבקשים לדעת יותר למען חיים משותפים טובים פה. איתי באולפן הרב גלעד קריב, מנכ"ל התנועה הרפורמית בישראל, ויובל ניומן, חבר קהילת יוזמה, הקהילה הרפורמית במודיעין. שלום. שלום. אני רוצה לשאול אותך, הרב קריב, למה באמת חשוב לנו להתמצא קצת מה קורה בדתות האחרות אצל המוסלמים ואצל הנוצרים פה בישראל? בראש ובראשונה, מכיוון שמדינת ישראל וארץ ישראל הן נקודות מפגש של כל הדתות המונותאיסטיות. ובסופו של יום, גם אם לפעמים אנחנו שוכחים את זה, יש במדינת ישראל למעלה ממיליון וחצי אזרחים ישראלים, שהם לא בני הדת היהודית. יש יותר ממיליון אזרחים מוסלמים, ישנם נוצרים, ישנם דרוזים, ואם אנחנו מדברים על מרקם חיים משותף, הדבר חייב להתבסס בין השאר על היכרות שלנו עם המנהגים והתרבויות של הדתות האחרות. ולזה צריך להוסיף שכשלומדים ומכירים, מגלים עד כמה הדמיון והמשותף רב על המפריד והשונה. אני רוצה לשאול אותך אבל הרב קריב שאלה קשה, כי נדמה לי שאיכשהו הדור של ההורים שלנו ידע יותר. כלומר, ככל שהדורות נהיים צעירים יותר, איכשהו הניכור והבורות גוברים. כן, באופן אולי מטריד, דווקא הדורות הישראלים הקודמים, אלה שבאמת נאבקו על קיומה של המדינה, הכירו יותר, ידעו יותר, ונצרו איזשהו חלום של דו-קיום. ודווקא הדור הצעיר במדינת ישראל נולד לתוך מציאות של ניכור. הצעיר הישראלי היהודי כמעט ולא פוגש בצעיר ישראלי ערבי. אין נקודות מפגש, אין נקודות של שיח. והדבר העצוב, האמת העצובה, שהיום אנחנו בעיקר מכירים אחד את השני מעל דפי העיתונים, מן הקריקטורות, מן הסיטואציות הפוליטיות, ולא מן המפגש האנושי של אחד על אחד. וזה באמת אתגר גדול מבחינתנו כתנועה רפורמית. וזה מאפשר המון מקום למניפולציות ולהצסה ולשנאה, כלומר זה בעיקר מעצים את הקול של הקיצונים, של אלה שמאמינים שאין מחנה משותף ואין עתיד משותף. הם תמיד מקבלים את הכותרות, ואנחנו לא בונים מציאות אחרת, מציאות אלטרנטיבית, מציאות שמראה שיש לנו מה לעשות ביחד בארץ הזו. וכל עשייה משותפת חייבת להתבסס על היכרות. רק בואו ניקח את העובדה שבימים אלה אנחנו, הציבור היהודי, פותחים את חודש הרחמים והסליחות, חודש אלול. ביום שבו אנחנו התחלנו את חודש הרחמים והסליחות שלנו, הציבור המוסלמי בישראל סיים את חודש הרמדאן, שהוא חודש הרחמים והסליחות של דת האסלאם. אז זהו, הבטחנו יובל, ואתה תשלים לנו את החסר. מה זה עיד אל פיטר? רק שלא, אתה יודע שהסנדלר לא יחרחף. אז זה החג הקורבן, הסיום של חודש הרמדאן, שהלך לחגוג עוד כמה ימים, עוד יומיים. אוקיי, וזה חג משמעותי, כלומר, אנחנו תכף נדבר על הפרויקט שלכם, שכנים, ועל המידע שאתם מאפשרים לכל אחד מהצדדים, אבל תגיד לנו כמה מילים שכבר נרגיש שאנחנו עושים משהו. זה בעצם מה שגם אנחנו, אני באמת כישראלי, מה שאני לומד בעצמי, אני כחבר בקהילה רפורמית, החלטתי שאני לא יודע מספיק, ואני לא מכיר, לא ברמה של הלימוד התיאורטי, אלא באמת לחוות את זה. אז הנה, אנחנו יצרנו קשר עם חברים ערבים, מוסלמים, ואנחנו הולכים ומבקרים אותם, והם מבקרים אותנו, ופתאום אתה מכיר את זה ברמה האינטימית הבין אישית. אז גם את החג הזה, להתקשר לחבר מוסלמי ולהגיד לו חג שמח, ולהגיד לו רמדאן כרים, זה המשמעות, זה הכיף של הדברים. וזה בדיוק גם האי נעימות הזאת שלא עד הסוף יודעים מה להגיד. כלומר, זה קצת כמו להגיד חג שמח ביום כיפור, זה לא בדיוק מתאים. יש פה, צריך באמת לגלות עניין ובקיאות. זה לא מובן מאליו. כן, אבל שואלים. אנחנו, בקבוצה שאנחנו עשינו מראש, באנו עם זה שאנחנו לא יודעים הכל, ומותר לשאול, ושואלים. לפעמים זה שאלות שהן קצת מביכות, והאמת היא, הערבים יודעים הרבה יותר עלינו מאשר שאנחנו יודעים עליהם. זה מה שרציתי לשאול אותך. למה? כי אנחנו מכריחים אותם ללמוד את זה בבתי ספר, או כי הם יותר סקרנים? או כי אין להם ברירה?
כי הם חיים בתוך החברה הישראלית, וכשאני רציתי להזמין את המשפחה השותפה שלי לבוא לעשות איתי סדר פסח, אז לצערי הם לא יכלו להגיע, כי הוא נהג מונית, ומי ייסע במונית בערב פסח? אף יהודי לא הסכים לעשות את זה, עושה את זה ערבי, אז הוא מכיר. אז הוא יודע מתי בדיוק ערב פסח, ומה עושים בערב פסח. ואנחנו נשארנו בלעדיו, ואמרנו בשנה הבאה אנחנו לא נוותר. כלומר, אם לא קירוב לבבות, זה דרך סידורי עבודה. כן. הרב קריב, יש דברים שמפתיעים אותך מבחינת חוסר הידע שלנו? כלומר, כמה רחוק הוא צריך, איזה מסע רחוק הוא צריך לעשות? תראי, אין ספק שהחברה הישראלית, בייחוד בשנים האחרונות, מטפחת בורות. אני בתור ילד צעיר בבית ספר יסודי ממלכתי, למדתי ערבית כחלק מלימודי היסוד. בשנים האחרונות בעצם מוסרה ערבית מרשימת מקצועות החובה בבתי הספר היהודים. אני כשהייתי... הרבה שנים לדעתי, נכון? יש בחירה ערבית או צרפתית. לא, לא, יש בחטיבות הביניים ובתיכונים בחירה בשפה שנייה, אבל במשך שנים ארוכות בגילאי היסוד, החל מכיתה ד', במקביל לשפה האנגלית, למדו ערבית ותרבות האסלאם, על מנת באמת לגשר על אותם פערים, ומזה עשור חובת הלימודים בבתי הספר היסודיים בוטלה. יש מעט מאוד בתי ספר יסודיים במדינת ישראל שממלכתיים עבריים שמלמדים ערבית. גם בתקשורת הישראלית, דוברת העברית, יש עיסוק מצומצם מאוד בתרבות הערבית, בתרבות האסלאמית, בתרבות הנוצרית. בעיקר יש פה פספוס, מכיוון שכשאתה לא מכיר את תרבותו של האחר, קל מאוד לתייג אותו באמת כאחר, כזר, כאדם שאין איתו מקום לשיתוף פעולה. אני יכול לספר על מפעל אחר של התנועה הרפורמית. הזכרנו את פרויקט שכנים, שבו אנחנו מפגישים קהילות יהודיות עם קהילות מוסלמיות ונוצריות. אני אזכיר פרויקט אחר שלנו, דווקא מהתחום ההומניטרי. לנו יש קרן לאחריות חברתית וסיוע הומניטרי. אנחנו בשנים האחרונות יוצרים שרשראות של נתינה. משפחות מסדרות אורזות חבילות מזון למשפחות מוסלמיות משפרעם לקראת הרמדאן ועיד אל פיטר, ומשפחות מוסלמיות משפרעם הורזות חבילות מזון לקראת ראש השנה למשפחות של ניצולי שואה בעיר חיפה. ליצור איזושהי שרשרת של עשייה ושל תרומה שמסתכלת... שרשרת אנושית שהיא עומדת מעל נכון, הדתות השונות. נכון, ושהיא בעיקר בגובה העיניים ולא בגובה הפוליטיקה. עכשיו, המציאות הישראלית היא מציאות קשה, אף אחד לא מתעלם מן העובדה שאנחנו חיים בשכונה מאוד מאוד מורכבת ומאוד מאוד בעייתית. השאלה האם אנחנו יודעים למול המציאות הזו גם לברוא מציאות אחרת, מציאות שבה אני מכיר את החג של השני והשני מכיר את החג שלי. אני חושבת שכמו שאתה אומר, חבל שזה לא מתחיל כבר בבתי הספר היסודיים, כחלק מלימודי החובה, זה ברור. תודה רבה לשניכם, הרב גלעד קריב, יובל ניומן. תודה רבה.